5 נקודות. איזה 5 נקודות בראש שלך? לא נעמד. מה לא נעמד? לא ראית בחייאת סופרמן? לא ראית שעמד על הצד? לך יא ביזבז, מה אתה מנסה לעבוד עליי? לך תעשה קפה. לא רוצה, זה עמד אני אומר לך, לך אתה תעשה קפה. תעשה מה שאומרים לך! איי, לא רוצה! ככה? ככה! אוקיי. חוץ מזה שתינו לא מזמן. אז תה. טוב, עוד רגע. חבר'ה, אני ממהר לאללה, אני צריך 12 אוהלי סיירים או 12 במסטינגים. גם 12. באמא שלך? וואלה, באמא שלך? נו, אחי, אין לי זמן. מי אחיך? מי? אני לחוץ טמפון. צבא. כן, צבא. נו, מה זה, לא אמרו לכם אנחנו יוצאים לפריסה עוד שעה? אנחנו זה אתם ואנחנו, או אנחנו זה אתם ואתם? מה יש לו לטירון? הוא מתלמד. ילד תגרבץ. צד שני, תגיד אין לי. אין לי. אתה רואה? לומד 10. בחייאת, תגיד לו משהו שאתה צריך. תביא לי חבילה של טפסים 630. נגמר, תבוא מחר. אל תגיד לי נגמר, יש לך שם ערימה. נגמר אמרתי לך. רואה? לומד 10. אוי. תביא, יאללה, מה קורה עם האוהלים והמסטינגים? נגמר, תבוא מחר. תגיד לי, חייל, אתה רוצה שאני אעלה אותך על 630? אתה לא יכול. נגמרו הטפסים. תגזים הטירון, לא? עוד גור, תן לו צ'אנס. יאללה, חבר'ה, צחקנו, התבדחנו, היה סבבה. הלו? כן. כן. הרמטכ"ל? בחייאת מאמי, עכשיו סגרנו, שתתקשר מחר. דחוף, טוב, תעבירי. הלו! אמנון! כיף אמנון, מה העניינים? מערב של החיזבאללה בלבנון? טוב, מה אכפת לי? על הזין של סופרמן. סתם, בסדר, אני אסדר את זה, בסדר. כן, אני יודע שבשביל זה סידרת לי ג'וב אפסנות, אני יודע. מה אתה חושב, כל כך כיף פה? תגיד, אמנון, מה אני קורא בעיתונות, אה? כל הדוגמניות הולכות להיות אצלכם פקידות בקריה, אה? בחייאת אמנון. איך יהל בר זוהר, איך? עוד לא התגייסה? מתי מתגייסת? 1.3 שנה. בחייאת אמנון, תשמע. אני מטפל בחיזבאללה, אתה שם את יהל בר זוהר אצלי פה בג'וליס, עוזרת אפסנאי, אה? תרשום, אמנון, תרשום שלא תשכח. יאללה, תכף אני בא. אמנון! מתי אתה משתחרר? 210. עוד 1.3 שנה אתה עף מפה. איזה באסה. עד שהתחלתי ללמוד? מה לעשות? יאללה, תעשה קפה. וואלה, סופרמן, מה קרה לך? אתה לא חושב שאתה מגזים? גולנים מחכים לך? שטות! קפה וזזים, לא ככה?